‫שמשית הדיסי לברכה ‫סובר עירוב חצרות. ‫אז פועסתה, ‫דיפן זה כאילו גם. ‫סיסטן כמה צ'לקו, נו, ‫סין ברכה. ‫סיסטן פולנקו, קון ברכה. ‫סיסטן קרקס ונצואלה, ‫סין ברכה. ‫אוקיי. ‫דוגר די עירוב, ‫נשית עשה עירוב חצרות, ‫סין ברכה. ‫דוגר דנוע עירוב, ‫נשית דסיר עירוב חצרות, ‫קון ברכה. ‫אמונה פסולה אינטליכנטית ‫בגונתו ועירוב תבשילי, ‫נשית ברכה או נו? ‫אבס פועסתה. ‫עירוב תבשילי, דבל דסיר ברכה. ‫עירוב תבגונת האס, ‫כאס הדיפרנציה דברכה ‫לעירוב חצרות היא לעירוב תבשילים. ‫דלס פה אסת האס. ‫עירוב חצרות, רימרו לברכה, ‫היא דספויס את קיריר ‫לפת התודוס לסבידת. ‫עירוב תבשילים, ‫רימרו את קיריר לתודוס, ‫דיסה לברכה, ‫היא לספוס דיסה כנסית הדיסיר ההיא, ‫בדן עירוב הישר לבשול, ‫לאפויה, לאטמונה, ‫לדוק ישרגה, איתו הדוס. ‫אונה פרסונה אינטליכנטה ההיא, ‫פרגונתו כדיפרנציה. ‫הוקה קהילה ברכה איז דספוס, ‫זה עד קריר התודוס, ‫אין עירוב חצרות, ‫אין עירוב תבשילים. ‫בעירוב חצרות הברכה איז אנטס. ‫אמרנו את הסבר דסטה לפרגונטה בואנה ‫אס גבר אנטיגווה. ‫אוקיי, גבר ביאור ההלכה ‫פרגונטה את הפרגונטה. ‫אלא רספוסטה אסטנה ליברו ‫אוצר פסקי עירובין, ‫הדיפרנציה אססי. ‫בעירוב חצרות, ‫הפרינסיפל הלוכיקה דל העירוב אס, ‫דאסמוס אוטוס פרסונס קיבי ‫ואנסט לוגב, ‫אנסט אדיפיסיו, ‫או אנסט... קונחונטו, הסמוס דאלו טוס סטן אונו, קומי אונו, קומו, סג'ו את קריר אסטי פנה טודוס, וסטן אונו לוגר אונה פרסונה, קונסידרו את טוס קומו אונו, סייס אונו, קונסטי, סל דל פודק קרגל דולדו אוטרו לדו, איתון סס קס הפרינסיפה דירום חצרות, אס אונו, ‫סילה ברכה פרימרו, ‫דספוס עשר אונו, ‫וכמו כל התוס הברכות, ‫עובר לעשייתם. ‫פרסיוטי כבר עשר אונו, ‫לברכה כבר פרקה, כבר טרמינו. ‫פרעו תבשין לסוטר קוסה. ‫כן, עושה זאת להתקיר התוס, ‫עשר המטר סניאר, ‫כאון תבשין לפסרון אנטס לשבת, ‫עוד תתמיין קוסינר רוס אוטרוס ‫לטוטרוס קומידס תמיין. ‫אינטרונסס אסטי כאותי להתקיר לתודוס, ‫כסי לא דיסה נדה, ‫כי אימפורטה סט קירטוס, ‫אי פעם דה טודוס את הפרטיסיפר, ‫נותן לקבר. ‫סולמנט הקס, לקוסה כעסה ‫לעירוב תבשילין, ‫לקוסה כניסת דיסיר. ‫בדין, עירובה, ישר אלה לטודוס. ‫או לסתם מוטוס, ‫דיסיר הברכה, ‫אנטס דיסיר, ‫זה פלאברס, ‫אינו אנטס דה אדקירים. ‫אונה דיפרנציה מס איינטלוס דוס, ‫דה לפלאברס בדין עירובה, ‫ישר אלה נא, ‫אז שאוסטד נודיחו בעירוב חצרות, ‫סלו ידי חובה. ‫וסיר מן העירוב חצרות. ‫בעירוב תבשיל סטנות דיחו, ‫לא סלו ידי חובה, ‫לא פודקו סינם. ‫אז כגיד סיר, ‫כי בדין עירובה אסת דין עירוב ותבשילין, ‫אסת הפוארסה דלה פרמיסו דעירוב. ‫סיגורו כסי. ‫הפרימר הווה זה סגואל כמו ‫סיגונד הווה זה פרנקו. ‫זה סגואל. ‫אבל דספויס איסירון הרבינו ‫תקמצ'לקו איסו עירוב, ‫אונה וס, הפרימר הווה, ‫יד ההיא, אז תעשה אין טובנטה, ‫לא נסידה לסי ברכה. ‫-כס חמונה ולכה פורטו ‫תקמצ'לקו, ‫תקמצ'לקו, אני פרימר תסורס. ‫סיכום עשה ירושלים, ‫עיר הקודש, תיבנה ותיכונן, ‫אונה ברכה, וטוב. ‫-טוב ירושלים. ‫-טוב זה ירושלים, ‫אונה וס פרסיימפרי. ‫אסתא דה וקומר אסת עירוב. ‫סידו קומר אסת עירוב, ‫אסת עירוב סיר ופרה תוס אביב. ‫-פקלוס אין קוויניו.
Cada año hace para no olvidar que hay Erub el mundo. La no, verdad es igual. El segundo año ya no, ya no, no dice no, Berajá. No, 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 funciona para todo. Entonces come, come la Erub. Entonces no hay Erub. Otra vez no vale, no vale, otra vez Berajá. Ah, bueno. Okay.